ליאון ביקש קצת שנדבר על האבולוציה של ההוראות, אז אני מניח שאני אומר כמה דברים שאתם יודעים, אבל הם הכרחיים פה, אני אעשה את זה כמה שיותר קצר. בסדר? יקיריי, יקירותיי, מה יש לבנקיה? מסתכלים ככה, תחייכו, מה רע המצב? רואים? אני לא יכול להסתיר, השאלה היא רק האור. התחלת הטיפול של באזל בסיכונים עצמם, והיום אחרי המשבר ברור לחלוטין שהסדר היה יכול, צריך להיות שונה. מיד אחרי זה עוד שעה, שעה וחצי, מגיע ידידי היקר ואהוב אמיר, איש ענק, ידבר על סיכון הנזילות, אבל לכאורה היה נראה שהסדר שיצר באזל היה סדר הגיוני של טיפול בסיכונים כפי שנדרש. בצורה מאוד שיטתית, שוויצרים כמו שוויצרים, נבנה סדר הגיוני שהוא רלוונטי, נכון, לבנקים, אבל הוא רלוונטי לחברות, הוא רלוונטי לכל מי שמתעסק בתחום הזה ויש לו איזשהו קשר מסוים לניהול סיכונים. ומה שבאזל עשתה בתחילה, אי שם בשנות ה-80, היא מיפוי של הסיכונים שהיא מסמנת את סיכון האשראי כסיכון המרכזי שאיתו היא צריכה להתמודד. זה נכון עד היום, מי שמסתכל למאזנים של בנקים, מרכיב עיקרי בסיכון, או בנכסי הסיכון נובע מהאשראי, אבל באזל סימנה את הסיכון הזה כסיכון המיידי לטיפול, אחריו, במשהו שבישראל קצת קשה לשמחתנו להבין. באזל מסמנת את סיכון השוק, ליאון דיבר איתכם פעם שעברה, סיכון השוק על הנוסטרו, על פעילות התיק השכיר של הבנקים. לא על התיק המאזני של הבנק, אלא על פעילות ההשקעות של הבנק, מה יכול לקרות לנו, מה שהולך ישר לרווח והפסד, כתוצאה משינויים בשווקים. האם בסדר? אני אומר משהו לא בסדר, אתם עוצרים אותי. ידידיי, יקירותיי, יקירי, מהרשות. משה. לא, בסדר, תראי משהו לא בסדר. סיכון השוק סומן כשני, אותו אחד שלא נסביר לכם שמודדים אותו באמצעות ור, קצת שונה בישראל, אבל זה סיכון שנובע מהעובדה שיש לנו השקעות, בבנק יש לנו השקעות נוסטרו, וההשקעות האלה מתנדנדות לטוב ולרע, או שפעם אנחנו מרוויחים, או שפעם אנחנו מפסידים, ומיד אחריו באזל רשמה את הסיכון התפעולי, תכף נראה גם במצגת איזה התייחסות לכאן לסיכון התפעולי, למרות עוצמתו הרבה, ואחרי זה הופיעה סדרה גדולה של סיכונים שמופו ולא טופלו. יש סדר ואי אפשר לכבוש את הכל במכה אחת. וב-1988, יונית צעירה מדי, וזה טוב, ב-1988 באזל יוצאת בהוראה הראשונה שהיא לא ידעה שהיא תהיה באזל 1, היא לא ידעה שיבוא אחר כך 2 ו-3, וקראה לה באזל 1, שבו באזל למעשה מציגה בפעם הראשונה יחס הון מזערי, זה בסדר, אני מיד מסביר, יחס הון מזערי, שיחס ההון המזערי קובע בעצם את האלף-בית לפעילות של הבנקים בכל מה שקשור לניהול סיכונים. לא רק תשואה להון, אלא יחס הון מזערי. למעלה הון, ולמטה מופיע סיכון. פעם ראשונה יאמר לזכותם של באזל, פעם ראשונה, א' קטון, כן, אבל יאמר לזכותם, שפעם ראשונה מעז רגולטור לכמת בכף במכנה, מה זה סיכון ואיך מתחשבים בסיכון. וכל הטענות, כאילו, כי הוא מקומט לא נכון, הן בעיניי הצנועות ככל שניתן לא רלוונטיות. והטיפול הראשון שמגיע בבאזל 1 הוא בסיכון אשראי, כאשר באזל שמה פה סיכון אשראי בלבד, אם אתם מכירים את זה בז'רגון של הבנקים או ז'רגון של כל מי שמכיר נכסי סיכון אשראי. השיטה שבאזל מפתחת היא שיטה שמתבססת על מודל שהוא מודל סטנדרטי לחלוטין, משקולות קבועים לסיכון בלי שום קשר ושום דיפרנציאציה בין סיכון אחד לשני. לצורך העניין, כל לקוח שלקח אשראי, וברור שיש סיכון אשראי וזה אין להקל ראש, כל מי שלקח אשראי מחולק לאחת מהקטגוריות, ועל כל קטגוריה יש משקל סיכון שהוא משקל סיכון קובע, אז קבוע, וזה נקרא השיטה או השיטה הסטנדרטית. כולם קבועים. כולם קבועים. אין קשר להערכה. אם נתתי אשראי לאפל בימינו, שמדורגת טריפל איי, או נתתי אשראי לפיצוציה למטה,
יופיע אותו משקל סיכון כפי שהוא. זה מה יש באותם ימים. נישאים על גלי האהבה והאהדה הרבה. לבאזל הסיפור האמיתי. ליאון, יש לי זמן או שאתה... יחסית. טוב, אז אני אעשה את זה בקצרה. הסיפור האמיתי מאחורי באזל הוא סיפור היפנים. הסיפור היפנים, באזל למעשה הוא היה בנק. הוא נשלט על ידי האמריקאים והאנגלים, והיפנים, בלשון הצעירים היום, הטריפו לאמריקאים ולאנגלים את הצורה, משום שהם לא דרשו יחס הון כלשהו, או דרשו יחס הון מזערי, קטן יותר מאשר ביקשו האמריקאים או האנגלים. מסקנה שבכל עסקה שבנק אנגלי או אמריקאי הציע לאחד מכם, נכנסת לסניף של בנק אמריקאי, הוא היה צריך לקחת בחשבון שהרגולטור האמריקאי באחריות ביקש קצת הון בצד כנגד רמת הסיכון שהוא נדרש. זה המשמעות של יחס הון. לא נכנסים לזה יותר מדי. היה הולך לאנגלי, היה מקבל אותו מספר פלוס מינוס, היה הולך לבנק היפני, משוחרר מכל דבר, קיבלת אשראי בריבית הרבה יותר נמוכה ממה שנתנו לך האמריקאים והאנגלים, והצורה שנועצה, שבאזל התחילה, היא כדי להסדיר יחס אלימות הון סטנדרטי בעולם, בינלאומי, מינימלי. ומה שבאזל עושה, זה באמצעות השיטה הסטנדרטית מצליחה לגרום למצב כזה, היא קובעת שזה יהיה לפחות 8%. כל רגולטור מקומי יכול לעשות את זה יותר גבוה, אין לאף אחד זכות לרדת מתחת ליחס ההון המזערי הזה. ומיד אחרי זה, ריסט כמו שנאמר על גלי האהבה והאהדה וההרצאה, ב-1992 מגיע ליאון. מגיע אותו סיפור, לפי הסדר האורגינלי שנקבע, מטפלים בשוק. השוק הוא בנוסטרו, באזל מציע מודל סטנדרטי, נהוג עד היום בישראל, או לפחות חלקו קיים בישראל. בזמנו קראו לו 341, בישראל קראו לבאזל 1 אשראי 311, ופה באיזשהו מקום מגיע 341, ומתחילה מהומה גדולה עד שהבנקים האמריקאים משכנעים את באזל שאי אפשר להקצות נכסי סיכון פה באמצעות מודל סטנדרטי או באמצעות שיטה סטנדרטית, אלא אך ורק באמצעות ור. אותו ור שהסביר ליאון. טוב לתמחורים, משקף יותר נכון את רמת הסיכון, זה מה שיופיע גם ברמת ההון כפי שהוא. האם בסדר? מפה קורית מהפכה. המהפכה הזאת היא, בסופו של דבר יש באזל 3, נכון? בסוף הזה גם היום מדבר אמיר. בסופו של דבר המהפכה הזאת מקבלת איזושהי זווית שונה כאשר מסתכלים על מה שבאזל הובילה, ויש לומר, ולא בנק ישראל, השיטה הסטנדרטית מול השיטה או השיטת עבר, השיטה של המודלים המתקדמים. שיש לה כל כך הרבה שמות שאנחנו ניתקל אחת מהם היום. אימא, Internal Model Approach, IRB, Internal Rating Base, ובשביל תראו, והכי יפה בלשוננו בישראל, מיד נראה בסיכון התפעולי, AMA, Advanced Measurement Approach. המלחמה, או הדו-קרב הזה, בין מודל סטנדרטי לבין מודל מתקדם, הופכת להיות בעצם משמעות של מה עתיד ניהול הסיכונים בעולם. אבל, למה עשינו את זה? לאורך כל הדרך, באזל מתייחסת בשלב הזה לסיכון התפעולי כסיכון שיעורי. הוא אפילו מוגדר כאחד שהוא איננו אשראי והוא איננו שוק. זאת אומרת שבהגדרה שקיימת לפחות, אפילו לא פורמלית, אין הגדרה פורמלית, סיכון התפעולי הוא משהו שהוא איננו אשראי ואיננו שוק. כל מה שבשאר נכנס בתוך הסל, יאללה הודו וכן הלאה והלאה. ואז מגיע 2006, מגיע באזל 2, ובאזל מוסיפה בפעם הראשונה את הסיכון התפעולי להקצאת ההון, ויוצרת במהלך הזמן הזה, כחלק מבאזל 2, סטנדרט עבודה חסר תקדים, מי שמכיר יכול להגיד שאני לא מגזים, לאיך צריך לטפל בסיכון התפעולי. כאשר פרץ המשבר, היה ברור לכולם שכל כך הרבה טעויות בוצעו בעולם הזה של באזל, כולל באלף בית פה,
של יחס ההון, שעל זה אני מניח שעוד ידובר, כי אתם חייבים לשמוע את זה בעיניים שלי, אבל בוודאי דבר אחד נזכר בזכות באזל, הסדרת הטיפול בסיכון התפעולי בצורה שלא הייתה קיימת. ולא רק מי שיושב בבנקים, אלא כל מי שמטפל בחברות בצורה שהיא כמעט מושלמת. כולל הקצאת הון, כולל מתודולוגיות, כולל איך מודדים, כולל איך מנהלים אותו, סיפור לא פשוט בכלל. הרבה יותר קשה תכף נראה מאשר טיפול בסיכון שוק וסיכון אשראי. ורק בשביל לסגור, מגיע באזל 3, ועכשיו ליאון ביקש, ליאון אפילו חייב אותי, ועכשיו תראו, מאוקטובר האחרון, שינוי בתפיסה של באזל על מה זה סיכון תפעולי. בעיניי, אחד המופעים הכי מדהימים שבאזל הופיע אי פעם. כל מה שחשבנו על הסיכון התפעולי, הוא או לא כל. חלק מהדברים שחשבנו לא תקפים, לא נכונים, לא חשובים. צריך לשנות אותם. את יכולה לחייך כמה שאת רוצה. עכשיו, יונית היקרה, אבל באזל כותבת משהו על הביקורת הפנימית בעידן של הסיכון התפעולי כפי שהיא רואה אותו. אנחנו מיד נראה. אז יש פה שני מסמכים של באזל שנעבור בסוף, שתראו לפחות העקרונות, הם שלכם, כן אילן, אני אצלם אותם, שבאזל אומרת אמירה חדשה על הסיכון התפעולי. מדהים, משונה, אבל תכף נראה למה וכמה. האם בסדר עד פה? דיברתי מהר? אבנים? אפשר להמשיך? וידאו בסדר? אחלה, טוב.